שלום גילה, הלו. ושלום למי שמקשיב לנו. אנחנו בסדרת שיחות של שערים באור פשוט. זה המפגש השישי שלנו, ונתחיל בלהקדיש. ואנחנו מאוד גאות על זה, כי למרות כל הטלטלות והדברים המורכבים שעמית עוברת אה, מתוקף היותה בארץ, בכל זאת אנחנו מתייצבות. אה, היא מתייצבת כמו חיילת טובה, גם את. ומגיעה למקום הזה, כן, גם אני, וזהו, נקדיש. ממי נתחיל? אז אני תמיד, בראש ובראשונה, זה החיילים שלנו, והפצועים שלנו, והחטופים שלנו, ובכלל, לכל עם ישראל. אנחנו עוברים שעות מאוד מאוד קשות, וברמה תנ"כית, אפשר לקרוא לזה. ממש, את ואנחנו כל כך בתוך זה. נכונה. אנחנו בתוך זה. הלוואי שאנחנו בסוף. כרגע אה, אנחנו, אמרתי, לא, אמרתי, אנחנו בתוך זה. אני אומרת, והלוואי שאנחנו בסוף של זה. שהאירוע הזה יסתיים לטובה, ויחזרו אחינו ואחיותינו מהשביה והצרה. ויחזרו חיילינו וחיילותינו אחרי שיעשו לנו, שתשקוט הארץ 40 שנה אחר כך. אמן, אמן. כן, ניקח 40 שנה, אוקיי? מה? 40 שנה ניקח? בואו ניקח. יש כאלה שיגידו שאפילו 4. כן, ניקח 40 ושיחזרו שנה. כל מי שהזיזו אותם מהבתים, שיחזרו חזרה. אמן ואמן ואלה ואמן. שהלכו מאיתנו נתפלל לעילוי נשמתם. אמן. ואלה שפגועים בגוף ובנפש, שיהיה להם אל נא רפא נא לה, מה שנקרא, שירפאו. אמן אמן. מתפללים לרווחה הנפשית שלהם של כל מי שבתוך הים של הכאב העצום הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע. ממש. אז מה, מה אנחנו אומרות היום? מה בפינו? המפגשים בשנה האחרונה, אני סיפרתי פה לגילה קצת לפני, אני עושה עיבודים, זה לא סוד, עיבודי לחימה, ואני אומרת, אולי תרחיבי במשפט אחד מה זה עיבודי לחימה, כדי שזה אוקיי, יהיה קצת יותר ברור. כן, זה כן. מונח חדש יחסית. מהמם. עיבודי לחימה זה משהו שצה"ל, משרד הביטחון, החליטו שצריך לעשות החל מהמלחמה הזו, לחיילים שנעים בין גזרות, או מסיימים בגזרה ועוברים לגזרה אחרת. וגייסו לצורך העניין, דרך עמותה שנקראת מומנטום, כמה מאות של מנחים, שאני אחת מהמנחים האלה, ואנחנו נפגשים כמה פעמים בשבוע, כל פעם עם חיילים אחרים, כל פעם במקום אחר בארץ, ומדברים איתם על מה שהיה. סדר גודל של 120 אלף חיילים עברו עיבוד מאז תחילת המלחמה, and counting, וזה סוג של מהפכה בחברה הישראלית, לא פחות ממהפכה, שבאים ואומרים, אנחנו רוצים לעבוד בצורה מערכתית על הכשירות המנטלית שלנו. כלומר, אנחנו לא מסתפקים בכשירות מבצעית, וברור לנו שללא כשירות מנטלית לא תהיה כשירות מבצעית. ואני חושבת שיחד עם זה שפתחנו בזה שהשעה היא קשה, וכל יום אנחנו מתבשרים על עוד אבדות ועוד דברים קשים מחד, מאידך השעה היא גם מאוד גדולה. ולהכיר בגודל השעה
ולהגיד זה הזמן לעשות כל שביכולתנו כדי שבמקום שנהיה חברה עם הפרעה פוסט-טראומטית, שנהיה חברה עם צמיחה פוסט-טראומטית. אז זה הכוונה. אמן ואמן. כן. אה, אז זאת עבודה מאוד אינטנסיבית, כמו שאני מבינה, ואת ממש עם היד על הדופק של, ה, של כל המאמץ המלחמתי הזה. וקודם כל, יישר כוח. אז אני מתארת לעצמי שגם ברמה האישית זה ממש ממש לא קל. את עוזרת לאבד, אה, ובתוכך, אם את לא תשמרי על האיזון, אז יהיה עיבוד באלף שלך. כן. אז זה דורש המון בלנס, אני מניחה, והמון המון מודעות, וממש התנהלות מודעת. ו... וגם אבל לא מעט בכי ושוקולדים, עכשיו גם מתווסף הקרמבו. אני לא יודעת אם יש לכם בארצות הברית קרמבו, אבל אלינו יש הגיע חנויות קרמבו. ישראליות שמחזיקות קרמבו, אבל אני בעוונותיי ממש לא ישראלית בהקשר הזה. Mm, לא קרמבו ולא שוקו ולא השחר, ממש לא מדברים אליי. מה שנקרא צדיקה. במבה, אבל במבה מאוד. מה? הצדיקה. צדיקה, לא יודעת, במבה. במבה זה דבר שמאוד קרוב לליבי. אמ, כן. אז מה שרציתי לומר בהתחלה זה כשבמפגשים השנה אני לעצמי אומרת והרבה פעמים למי שאיתי שהמטרה שלנו היא להיפגש, להתייצב ולהתחזק, ואם עצרנו בלהיפגש דיינו. אני לא חושבת שצריך להסביר יותר מדי, נכון? אולי קצת ניגע בעניין הזה של הלהיפגש, כי להיפגש יכול להתפרש בכל מיני צורות. מהמם. ו... ואם את רוצה לעשות את זה ספציפית למצבי עומס קיצוניים, למצבים של דוחק נפשי, כי את סך הכל מתעסקת בטראומה. אז גישה, אני לא חושבת זה תחום העיסוק שלי. אני חושבת שאם היית שואלת אותי מה תחום העיסוק שלי, זה להיפגש עם החיים. להיפגש עם החיים, להיפגש עם עצמנו, להיפגש ברמות שונות של תודעה, ברמות שונות של גוף, נפש, רוח, נשמה וכולי. להיפגש זה אומר across the board. ומה אנחנו פוגשות בכל מפגש, אני לא חושבת שהמיקוד הוא טראומה, ממש לא. אני לא אז אוהבת את את לא רוצה למקד את זה בזה. את ממש רוצה, להפך. מפגש הוא בכלל, מה זה מפגש? אז מה זה מפגש באמת? מה זה מפגש אנושי בעינייך? אה, מכירה את מודל אפרת? כן. נכון? באימון מדברים על... NLP. אני NLPיסטית, מאמי. אז נכון אומרים אירוע, פרשנות, רגש, תגובה, נכון? זה. נכון. כן. אז יש בחור שקוראים לו אלון לוי, שהוא מעלה כל מיני סרטונים שקשורים בתודעה והנסתר וכולי, והוא אומר, האלף מבחינתו זה לא אירוע, זה אמונה. כלומר, כל המפגש עם המציאות, אם נסתכל על האפרת, ההתחלה שלו מבחינתי זה לא האירוע. ההתחלה שלו, אני מסכימה עם הבחור הזה, יש בה משהו שעוד מתחיל הרבה קודם, לאיך אני פוגשת את האירוע, זה האמונה שלי. והאמונה הזאת, אם אני מסתכלת בקונטקסט שלנו, שאנחנו אומרות, האמונה שלי אומרת, אני באה לפגוש את האור הפשוט הזה. לזה אני קמה בבוקר, ולזה אני הולכת לישון בערב. אני רוצה להיות מחוברת לאור הפשוט הזה כמיטב יכולתי. ולכן גם המילים שאני אומרת, של מה אני רוצה לפגוש, בשום אופן לא יהיו טראומה. ממש לא, זו מילה שמשתמשים בה יותר מדי לטעמי. אגב, יש מאמר מצוין של נחי אלון שנקרא הומו טראומטיקוס, והוא פסיכולוג, הוא דוקטור לפסיכולוגיה נחי, ונחי כופר בעניין שכל דבר אנחנו אומרים שזה בגלל טראומה. הוא אומר, תרגיעו, לא כל דבר זה טראומה. אז נכון שעברנו השנה טראומה לאומית, ועדיין מתוך האמונה שלי, אני רוצה שלב המפגש, שאלת מה זה מפגש?
מבחינתי המפגש זה אור באור. אני פוגשת את האור שלך, את פוגשת את האור שלי, זה המפגש. אז מצוין שאנחנו מחדדות את זה, כי כשאת אומרת מפגש, את גם כוללת פה, לפי מה שאת הרגע הזכרת, גם את העניין הזה עם המפגש עם האור האלוהי. זה לא רק מפגש אנושי, זה גם מפגש עם האור האלוהי. אתמול בלילה, אה, הייתה לי התקפת אה, גירודים שהיא ברמה בלתי נסבלת. אני חזרתי מטיול בפלורידה. בפלורידה יש שם יתושים קטנטנים כאלו שהם נקראים no see כאלו שאפילו לא ניתן לראות אותם. אתה רק מרגישה את העקיצה הזוועתית הזאת שלהם, ואין לך על זה שליטה, כי פתאום את מוצאת את עצמך, ככה מצאתי את עצמי, פתאום כולי עקוצה מכף רגל ועד ראש. וכשהגעתי לכאן, מסתבר שיש לזה בלילה, זה מתפרץ. וכשאת מתחילה לגרד אחד, אז זה כאילו הם מעוררים את כל העקיצות האחרות. והגעתי למצב כזה של כאב ותסכול, ובאמת מזמן לא מצאתי את עצמי במצב הזה. ו... ופשוט התפרץ ממני בכי, ככה בכי נבע מתוכי, זה בכי כזה טהור וכואב, ובזמן שאני בוכה, אני אומרת, תודה השם, תודה לך, תודה על מה שאתה מביא פה לפתחי. אחר כך אני עשיתי את יודעת, את כל העיבודים שלי עם עצמי, ומה קרה, ולמה קרה, ולמה דווקא ברגליים, ובעיקר ברגליים, וכולי וכולי, ולמה זה קרה בדיוק במקום שהייתי בו, אבל, אבל אני חושבת שזו דוגמה מבחינתי מאוד קיצונית למקום שבו אני הצלחתי להביא את עצמי, של, אני לא בחיבור רק כשטוב לי, או רק כשאני נהנית, או כשהדברים מסתדרים כמו שאני רוצה אותם. כן. ואני חושבת יש הרבה מיסקונספשן, כאילו אי הבנות בהקשר הזה של מה זה האור האלוהי הזה. האור האלוהי נמצא גם, לא נעים להגיד, גם בסרטן. האור האלוהי נמצא, זה הולך להיות מאוד קשה מה שאני אומרת להגיד כאן, אבל בכל הגילויים שקיימים ואנחנו חווים כאן. ו... ואחת הדרכים בעצם להתמודד עם מה שקורה זה קודם כל לא להתנגד, ודבר שני להיות בקבלה. בקבלה. מה ההבדל בין לא להתנגד ללהיות בקבלה? אז כן, אז לא להתנגד זה קודם כל, זה השלב הראשון של אני לא מפעילה אנרגיה בלהיות נגד זה. זה לא אנרגיה, לא דיבור, לא מעשה. הרי יש את השלב הזה של להגדיר את היחס שלך כלפי מה שקורה. אני שונא את זה, אני לא סובל את זה, איזה גועל נפש, כל הצד, את יודעת, כל הצד המילולי הזה, ו, וגם בצד המעשי, כאילו, אה, אם אנחנו מפתחים את זה, אוקיי? זה כמו שמישהו למשל כתב לי אתמול, אני מרגיש שאני מתחיל להצטנן, אחד הקליינטים, איך אני שונא את זה. אז זה מתחיל בשלב הזה, איך אני שונא את זה. אבל זה, בואו לא נתנגד לזה קודם, אוקיי? את יודעת, בקבלה, דווקא ההפך, אומרים שאם אתה לא מקבל איזושהי מחלה או איזושהי תקלה, אתה צריך לדאוג. אז משהו לא בסדר שם.
אז זהו, אז זה הראשון, שלא להתנגד. דבר שני, לקבל את זה as is. זה עכשיו מה שאני חווה. ברור שזה הרבה יותר קל ליישם את זה על מקרים שהם מיילד, כן? היום שמיילד, הכוונה, אה, איך אומרים מיילד? הקטנה. בינוניים כאלו, סבירים. כן. לא על מקרים קיצוניים. המבחן הגדול הוא באמת על מקרים קיצוניים נוראיים שאנחנו חווים ושומעים וקוראים עליהם יום יום. אה, אבל, אבל זאת הדרך בעצם, זה קודם כל לא להתנגד, אחר כך לקבל, וברגע שאנחנו בקבלה, אז דברים אחרים מתחילים לבוא. זה to receive, to אני רוצה receive, להציע פה עוד מחשבה לחזק את מה שאת אומרת. כן, כן. אחד האימונים המרכזיים שאנחנו מתאמנים עליהם, במה שנקרא אימון רוח או מדיטציה או איך שלא נקרא לזה, זה אימון שאני קוראת לו אימון בהוויה, ומורה שלמדתי אצלו הרבה בשם יובל עידו טל, קורא לזה מדיטציית אפס מעשה, זה מה שנקרא זזן. ובעצם יש שתי תנועות שאנחנו עושים, תנועות תודעתיות, שאנחנו עושים באימון שכזה. זה בדיוק מה שאמרת. התנועה הראשונה היא להשהות שיפוט, זאת אומרת לא להגיד זה טוב, לא טוב. התנועה השנייה היא להשהות תגובה, גם לא קבלה. כלומר, אה, stillness, מה שנקרא, stillness, זה להיות בזה. כן, כן. כן, וזה לא לשפוט ולא להגיב, זה רק להשהות את זה. כלומר, האימון בא ואומר, אני לפרק זמן מוגבל, יש ערך. יש דבר כזה טוב ורע, יש ערך בלשפוט טוב ורע. יש ערך בלהגיד זה צורם לי, זה ערב לי. יש ערך בלהגיד זה נעים לי, זה לא נעים לי. אבל באימון הספציפי הזה, שהוא עוד שער לאור פשוט, זה עוד אימון שהוא סוג של שער, אני מתאמנת בלא לא לעשות כלום, זאת אומרת זה התבטלות בפני הבורא. זה סוג של התבטלות שאומרת לא תהיה פה שום, אני לא יוזמת, אני לא עושה באופן אקטיבי שום תנועה תודעתית. כלומר, אם מתרחשת תנועה ומתרחשת תנועה, אני מניחה לה, אני לא מתנגדת לה ואני לא מעודדת אותה, כולל לא קבלה. זה אימון מגניב, הכי כיפי שיש. יש כאלה שאומרים שהוא לא פשוט, אבל יש כאלה שכשאת אומרת להם על האימון, אומרים ברור, זה מה שאני עושה כל הזמן. אנשים שלא מתעסקים במדיטציה וזה, יש אנשים שפשוט עושים את זה. יש אנשים, אבל אני מאמינה שזה אחוז מאוד מאוד קטן. כי מה שאת מתארת כאן זו רמה מאוד מאוד גבוהה של מודעות, ו, ואחוז האנשים שחיים עם תודעה כזאת, אה, יחסית הוא מאוד מאוד נמוך. אני מאוד אהבתי את זה, אז יש את העניין של לא לשפוט, להיות בהשהיה, לשהות, והדבר השלישי, שזה הקבלה. אני רוצה, אז זהו, אז אולי אצלי, בגלל שאני כבר מאומנת, אני קופצת כבר לקבלה. עכשיו, תוך כדי זה שאת מדברת את זה, אני מבינה מה קורה אצלי. אני מכוותת כבר, אוקיי, זה מה שקורה עכשיו, אני בקבלה עם זה, אני לא מתנגדת, אני בקבלה מלאה. גם של הכאב הזוועתי הנוראי הזה, ואגב, אני על קורטיזונים על 20 כדורים כל יום עכשיו. אז זה ממש ברמה כזאת של אשפוז. אני רוצה רגע להוסיף משהו שימימה מדברת עליו, וזה בעצם, היא מדברת על עומס, אוקיי? מהמם. כשימימה מדברת על עומס, זה כל הדברים האלו שמופעלים עלינו באופן אוטומטי, ו... ואנחנו מחשיבים אותם כשליליים. בסדר? נתתי פה הגדרה שהיא מאוד בסיסית והיא שלי.
ואז היא אומרת ככה, בדרך כלל כשיש עומס בתוך הנפש, או כשהנפש אינה משוחררת, עדיין יש מאמץ. המערכת מתאמצת, אינה מסוגלת מספיק להיות בתיאום עם המשתנה. חלקי העומס מחלישים ויוצרים תנודות של עליות וירידות במצבי הרוח והתגובות. העומס אינו מאפשר קליטת היש הנמצא, משרת את הדיוק קליטת היש. מעומס במקום היש. יש את האשליה של תפיסת העומק. טוב, יש פה, אני חייבת להסביר, זה ציטוטים ישירים של ימימה, ולפעמים יש מילים שהושמטו, אז בגלל זה זה לא כזה קוהרנטי ורציף כל הזמן. את רוצה להגיד כמה מילים על ימימה? רק דקה, אני אסיים את זה, ואז אז בעצם יש פה איזה סוג של ישועה שהיא מציעה, והיא אומרת אל תיתן חשיבות למיותר הקיים. עומס זה המיותר מבחינתה, תמצא את חשיבות הטוב שבך, חשוב מאוד לא לחטט, להכיר במיותר, לרשום ולצאת מזה, לא לחטט. אז אני חושבת שזה מתקשר באיזשהו אופן למה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. היא, מה שהיא אומרת כאן, שעצם העובדה ברגע שאנחנו מביאים למודעות מה מיותר ומה לא, זה כבר יש בזה, יש בו את הגאולה ואת הדרך להחלמה. ימימה, כן, ימימה הייתה דמות מאוד מוכרת בישראל של שנות ה-90. היא של האלף הייתה, הקודם. סליחה? של מה? האלף הקודם. כן, סליחה, אנחנו עתיקות. והיא הביאה בעצם תכנים שהיא הייתה מקבלת באופן, הייתה עושה דאונלודינג, הייתה מתקשרת, ו... והיא הצליחה, היא באה מעולם הפסיכולוגיה, והיא הצליחה לעשות את הגישור, ככה אני רואה את זה, בצורה מאוד מאוד יפה, ולהנגיש את היופי ואת הגדולה של תורת הקבלה לחיי היום יום. לאנשים שמתמודדים, לכל הדברים שמעסיקים אותנו ביום יום, מערכות יחסים, הורים ילדים, בני זוג, מחלות, פרנסה, והיא עשתה את זה בדרך מאוד כזאת מיסטית, יש הרבה סיפורים עליה ככה כאיזו דמות מאוד מיסטית ומיוחדת שהייתה מקבלת אנשים, נדמה לי בהרצליה, והיא דאגה שהם לא יראו אותה, היא הייתה מרצה מהקומה השנייה, או משהו כזה, הם לא היו רואים אותם, רק היו שומעים את הקול שלה, והרעיון היה שזה יהיה איזה מין צינור, בלי שום התערבות אחרת, וגם שמעתי כל מיני סיפורים מאוד מעניינים שהתלמידים שלה מספרים על היכולות המיוחדות שלה, מאוד משהו שהוא מעל הטבע. היא הייתה מסוגלת לראות אנשים, ממש לקלוט מה קורה בגוף שלהם ולרפא אותם, להעביר בהם זרמים, היא ידעה בדיוק מה הבן אדם שמולה עובר. היא אפילו, אני זוכרת איזה סיפור שסופר אפילו אוכל שהיו מביאים לה לאכול, היא הייתה מסוגלת על ידי הטעימה של האוכל לדעת היכן הייתה התודעה של האדם שבישל את זה הייתה נמצאת, ולפעמים היא הייתה מעדיפה לא הייתה אוכלת, כן. אז היו לה כוחות כאלו מאוד מאוד מיוחדים, אבל בלימוד שלה, של תורת החשיבה ההכרתית, דווקא אין על זה דגש, אין על זה בכלל דגש. מה את ואני חושבת מאוד, שהדגש מבחינתך? אני מאוד נמשכת באופן אישי לכל המיסטיקה הזאת, לכל משהו שהוא מעל הטבע.
כי אני באופן אישי חוויתי המון דברים שהם מעל הטבע, ו... ואני מאמינה בזה לגמרי, כי מה שאנחנו רואים זה כלום, אנחנו לא רואים כלום, כן? אנחנו פה, אה, אה, את יודעת, טוב, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לענייני הספירות ואיך איך העולם בנוי מבחינת הקבלה, אבל אנחנו באמת, אנחנו אפס קצהו, אנחנו לא רואים, ויש הרבה דברים שהם מעבר להשגה האנושית שלנו. כי אנחנו חיים בתוך גוף, אנחנו חיים בתוך מגבלות של גוף, והקליטה שלנו היא עיניים, אוזניים, פה, מישוש, זהו, אנחנו מוגבלים בתוך זה. אז, אז כשבאה אחת כזאת, דמות כזאת מרתקת, היא מקבלת, נדמה לי שהיא אמרה שהיא צ'אנלינג את רבי שמעון בר יוחאי, נדמה לי, היא מקבלת ממנו את התודה, את הידע. זה מה שמשך אותי לתוך זה, חוץ לזה שבאמת כל הפרקטיקה שלה, יש המון פרקטיקה, כן? כשבאים והקבלה אומרת, כשהקבלה באה ואומרת שהכל זה עניין של ואהבת לרעך כמוך. יש שתי אופציות, או שאתה נותן או שאתה מקבל. וכל הרעיון הוא להיות בהשפעה, בלתת, בלאהוב. באה ימימה, בחוכמה מאוד גדולה, יודעת קודם כל הלשון שלה פואטית, זה מדהים, זה כל כך יפה לשמוע את זה. התורה שלה מאוד מכילה, מאוד מערסלת. אתה מרגיש שאתה נמצא בתוך אמבט נעים עם קצף, כן? זה דבר ראשון, זה מה שאני אוהבת אצלה מאוד. כשקוראים את ה, את הכתובים שלה, את השיעורים שלה, וזה כשלעצמו כבר יש בו המון ריפוי, המון גאולה. והיא מדברת על חלקיות מתקנת. זאת אומרת, בוא, אתה לא צריך לעקור עכשיו לעקור הרים ולהיות סופרמן. את לא צריכה להיות סופרמן. תתחילי במעגל הקטן שלך. מה את מסוגלת עכשיו לתת לעצמך, כדי שאחר כך גם תוכלי לתת לאחרים. מה בסביבה שלך, מה ברדיוס שלך את מסוגלת לעשות? אז אני מאוד אוהבת חלקיות מתקנת את הרעיון הזה. כי לפעמים אנחנו גם, את יודעת, משווים את עצמנו. בעיקר בעיתות מצוקה כמו שיש בארץ עכשיו, כן? מה אני יכול לעשות? איך אני יכול לתרום? אה, זה אחד הדברים המרכזיים אצלה, שהיא ידעה לתרגם את ואהבת לרעך כמוך לממדים אנושיים. כי באמת, זה לא אנושי כל הזמן להיות במקום הזה של להידמות לאל, להידמות לדבר העצום הזה שהוא כל הזמן נותן, כל הזמן מאיר, כל הזמן מרעיף עלינו את האור הזה. אני ואני חושבת חושבת שאחד הדברים סליחה, שההדרגתיות הזאת היא מאוד מאוד חשובה, כן. אני לא יודעת אם כולם וזה יודעים פה, משך הרבה אנשים, זה משך את הסלבריטאים ו, ואת התנועה כזאת של אפילו, זה לא שהיא החזירה בתשובה אנשים, אבל מתוך התקרבות לזה, לכתבים האלו, מבינים שחייב להיות לזה איזשהו מקור לכל מה שקורה כאן. יש מישהו שאחראי על זה. מסכימה. אני לא יודעת אם כולם יודעים, אבל גילה ואני נפגשנו בקורס של הנחיית חשיבה הכרתית. הרבה מונחים של ימימה אני אוהבת, וגם אני אוהבת את הלשון הפואטית שאת מתארת. אני חושבת שהיא מצליחה להחזיק גם מצד אחד את הלשון המנחמת הזאת, יש בה הרבה נחמה, לא יודעת אם גאולה, אבל נחמה. אחר כך, זה הרעיון, עד שהלב יתרונן, נכון? נגן, יתנגן, כן, עד שהלב עד יתנגן. שליבך יתנגן. וזאת כבר הגאולה בעצם שהיא מציעה, אבסולוטלי, כן. אבל יש דרך, יש פרוסס.
אני חושבת שלא בהכרח חייבים לעבור דווקא את התהליך של מה שהיא קוראת לו הלימוד. לא, לא, כשאני אומרת פרוסס, סליחה, לא התכוונתי בהקשר הזה, התכוונתי בדיוק כמו שאנחנו הצענו כאן קודם, יש תהליך, אתה לא שופט, אתה שוהה, אחר כך אתה בקבלה. זה מה שאני מתכוונת, זה לא, וזה גם מבחין אותך בין ההבחנה הזאת של לומדת, מה זה לומדת? מה זה לומדת? במילה מאוד מאוד קצרה ומאוד שמיישמת, שמכניסה את הכל. זה באמת להחליט, אני במודעות. אני חושבת שהיא עוזרת מאוד בהבחנות האלה שלה, של בין לומדת למה שנקרא ילדה או לומד וילד, והעומס, ומבחינתי יש שם הרבה סדר, למרות שמה שנקרא החלקים שלה קשה קצת לעשות בהם סדר, אבל אני לא חושבת שאני practicing את מה שהיא מלמדת בצורה יומיומית. זאת אומרת, הפרקטיקה שלה מבחינתי היא הרבה בשפה, נגיד התחלנו מעומס, אז העניין הזה של עומס, או העניין של לומדת וילדה, זאת אומרת, הרבה דברים מונחים, הם מדברים אליי ואני שמה לב שאני עושה אותם, אבל למשל הפרקטיקה של לכתוב מלאכה, או בכלל כתיבה, היא פרקטיקה שאני פחות מחזיקה בה. אוקיי, אז אולי באמת תסבירי מה זה חלקים ומה זה הפרקטיקה של הכתיבה בעצם, שהיא מציעה שם. אה, היא מציעה לעשות איזושהי כתיבה, שהיא אינה אינטואיטיבית בהכרח, אלא היא כתיבה לנוכח איזשהו טקסט שהיא שלה, כתבה. כן. שלה, כן. וחלק משמעותי ממה שהיא, אם אני מבינה נכון את מה שהיא מבקשת, זה משהו שקשור במונח של למידה אישית. זאת אומרת, זה איזשהו חיבור בין מה שהיא מוסרת לנו לבין איך שאני עכשיו, והחיבור של הדברים האלה זה הלמידה האישית. זאת אומרת, יש בו איזשהו מידע או ידע, ויש בו את החוויה שלי כרגע. הסינתזה של זה, זה למידה אישית, והיא מבקשת שאת זה נוריד על הנייר במה שהיא קוראת לו מלאכה. זאת אומרת שאנחנו כותבות איזשהו טקסט קצר, שבו אנחנו מתארות את הדבר שעובר עלינו, את החוויה, ובעצם להתייחס למונחים שלה ומה אנחנו עושים איתה. אני חושבת שזו פרקטיקה טובה, ואני מרגישה שאם לא מכריחים אותי לעשות אותה, אני לא עושה אותה. כמו שיש אנשים שאומרים שאם לא מכריחים אותם הם לא עושים מדיטציה, או אם לא מכריחים אותם הם לא יוצאים לריצה. אני חושבת שיש משהו נכון לכל אדם למצוא מה השערים שלו לאור הפשוט הזה שהוא מבקש. ואם זה לא זורם לו ללכת לחדר כושר, אז לא משנה כמה פעמים הוא יעשה מנוי, כנראה שלא שם השער, חבל על המנוי. ויכול אני להיות, רוצה לחדד משהו, אפשר רגע? בטח, בהקשר של לפני שאנחנו מתרחקות מימימה, בהקשר של הנושא הזה של החלקים. אז החלקים זה בעצם הטקסטים שלה, והטענה היא שזה לא משנה איזה טקסט אתה תקרא, כל טקסט שלה, אתה תבחר את המשפט שמעורר בך משהו, לאו דווקא מתחבר, אפילו אולי מעורר התנגדות, כל משפט הוא בעצם שער, אם אנחנו נתרגם את זה עכשיו, למודעות העליונה. כל זה משפט. אפשר להגיד גם על כל סט קלפים שאנשים מוכרים, או כל ספר ניו אייד שאנשים לגמרי, מוכרים. לגמרי, כאילו זה נכון לגמרי, לגבי כל לגמרי. דבר. כאילו נכון, זה שהוא נכון. קיים שם בעולם, יש לו חיבור למשהו אחר, ומתחבר לחוויה שלי פה, והשאלה מה אני עושה עם זה. אז אני מסבירה על הפרקטיקה שלה, שנייה.
אז אתה לוקח את המשפט, ואז אתה יושב, ואתה מפתח את המשפט הזה לכל הכיוונים שהתודעה שלך לוקחת אותך אליהם. ו, ויש משהו בכתיבה, שגם אני מאוד מאוד אוהבת, יש פה משהו מאוד טקטלי, אתה נוגע, וגם יש עניין של מה שנקרא פיזיקליזיישן. ברגע שאתה רושם את הדברים, זה מקבל כבר מימד אחר. ואם אנחנו מדברים למשל על דברים שאני עושה, למשל בקואוצ'ינג, באימון של אנשים, ברגע שאתה רושם על הנייר את המחשבות שלך, את הרצונות שלך, יש שם אחוזים הרבה יותר גבוהים שזה יתחיל לפעול ושזה יתקיים בסופו של דבר, כי אני חושבת שהכתיבה עצמה מאפשרת הלימה. במקום שזה יהיה בראש ככה באיזה מין סמטוחה, הכל מבולגן ואין סדר ואין אין בהירות, אתה בא, אתה רושם את הדברים, ואז זה מקבל את המימד היותר ארצי, ומכאן אתה יכול לקחת למעשה. אז מחשבה, דיבור, מעשה, ו, וזאת פרקטיקה של כתיבה, כן? את אמרת, אנחנו מדברים על כל מיני שערים, ואיכשהו יצא שאנחנו מדברות היום על השער הזה של כתיבה. אני רוצה שהוא... להגיד משהו שקודם כל אני מצד אחד מסכימה, כי כשהיינו עם מה? בקורס זה עבד לי. מצד עם מה? שני, עם מה את מסכימה? העניין הזה שיש משהו טוב בכתיבה. אוקיי. ומצד שני, כאורח חיים, זה לא מתאים לי. אני כותבת לעתים רחוקות. לא בא לי לעשות את זה. כן בא לי לצאת להליכה. כן בא לי לעשות מדיטציה. לא בא לי לכתוב. ולכן אני חושבת שיש פה משהו שאני יכולה נגיד גם לומר לעניין הזה של הסדר במחשבות, במקרה שבו הייתי באימון של 10 ימים בשתיקה, שאסור היה להביא לא ספרים, לא מחברות, לא, שום חפץ, גם לא מגע קשר עין עם אדם אחר. כלומר, כל האימון היה לגמרי לגמרי בתודעה, אז משהו שם כשאת, או אם את מעוניינת לעשות משהו שהוא חוזר על עצמו, ואני הייתי מעוניינת, אז נחרץ משהו שנחרץ הרבה יותר מכתיבה, כי אני לא צריכה שום עזר או שום עזר חיצוני. המקום הזה נמצא בתודעתי, בדקה שאני מבקשת אותו, הוא זמין לי. ויש משהו באמון התודעתי ללא שום עזר, לא דיבור, לא כתיבה, לא תקשור, לא כל הדברים האלה שמדברים על משהו שהוא כאילו מבקש משהו מחוץ לי, הוא מבקש משהו, אלא הוא תודעתי גרדה. מבחינתי הוא השער המגניב ביותר, הכיפי ביותר, הנגיש לי מאוד, ולכן זה השער שבו אני מאמנת ובו אני מתאמנת, כי זה כיף. ולא מבקשים ממני לכתוב עכשיו ולהתייחס למשהו שמישהי לימדה, וסבבה, יופי שהיא לימדה, והיא לימדה דברים מאוד חכמים, אבל יש משהו שהוא פשוט, זה כמו מה שאנחנו אומרות, אנחנו פה בשער בלי שער, כי בעצם היא שמה לנו שם שער במקום שבכלל לא צריך שער. אפשר לעבור. אז אני רוצה לחזק את מה שאת אומרת וגם לחדד משהו, וזה בדיוק העניין. אנחנו מציעות פה כל מיני שערים לחיבור הזה, והשער שאת אוהבת או את הכי מתחברת אליו זה השער הזה ללא שער, שזה ישירות לתודעה שלך. אני מאוד אוהבת כתיבה, זה לא אומר שכדי להתחבר אני יושבת וכותבת, ממש לא. זה כבר, ברגע שאתה כבר בתודעה הזאת, זה מתרחש באופן מיידי. אתה לא צריך שום שער כמו שאת מתארת, אבל אנחנו רוצים להוסיף פה קצת, להוסיף איזשהו ערך לכאלו שהם לא מאומנים, זה לא פייר לבוא ולהגיד, אוקיי, אני יכולה להתחבר בלי שער.
אני רוצה להציע פה, אנחנו מציעות פה כל מיני אופציות להתחברות. אני מסכימה, וגם אני אומרת עוד משהו. בימים ושנייה, שקשה לי, והגדולה של ימימה, שהצליחה להביא את ההדרגתיות הזאת באופן מאוד מאוד יפה, עדין ו, ו, ופרקטי, לאנשים שאין להם את החיבור הזה. אני חושבת שזה לכולנו. אני חושבת שזה לכולנו, גם לי. אני חושבת שמה שיש שם, לפחות בשבילי, אוקיי? מה לכולנו? תסבירי. לכולנו מה שהיא עשתה פה הוא יפה. זה לא שאני איזה נעלה שיכולה עכשיו להתחבר משהו שאחרים לא יכולים. חס ושלום. מה פתאום? אה, הלימוד של ימימה, דרך אגב, אני לא מבינה למה היא אומרת לימוד ולא למידה. אני הרבה יותר אוהבת את המילה למידה. אבל אני חושבת שאותי הוא מנחם. והרבה פעמים מה שאני מבקשת בליבי זה הקלה כשקשה לי. וכשקשה לי, אני מקשיבה לדברים שנותנים לי יד. והרבה פעמים קשה לי, בשנה האחרונה הזאת הרבה מאוד קשה לי. ואני קוראת דברים של ימימה, או מאזינה לאלומה לב שמלמדת ימימה לפעמים. אני מקשיבה לדנדן, המורה לעברית, אני מקשיבה לעינת מים, אני מקשיבה לדברים שהם פשוט פונים ללב שלי, ואין ספק שאם מדברים על להיפגש, להתייצב, להתחזק, אני פוגשת ככה את המציאות, נכון שהיא אמצעית, היא לא בלתי אמצעית, והיא נהדרת בשבילי. לא תמיד השער שלנו הוא ללא שער, לפעמים כן, יש שם משהו שלמרות שאת אומרת, גם שמגרד לי, אני לא צריכה שער, כאילו, גם שמגרד לי או כואב לי, אני יודעת שהבריאה שם, אני מבינה את הדבר ואני יודעת להגיד עליו תודה בשכל. אבל כשקשה לנו, או כשקשה לי, אני לא יודעת מה אחרים, אני בוכה, ו... ואני פשוט רוצה שיעזרו לי, ואני חושבת שאת זה ימימה עושה. אז בעצם אנחנו מציעות פה את האופציה שיש פה את יש שער שיכול להתאים, מה השער שלכם? זאת בעצם השאלה. מה השער שלכם? חשבתם על זה? יש אני לכם חושבת שלכל מושג? אחד יש שער אחר בזמן אתם אחר, בכלל הרבה יודעים שערים. שיש שער? יש כאלו שלא יודעים שקיים כזה שער בכלל, you know? נכון. אז אנחנו שמים את זה כאן. אה, ויש בזה המון המון נחמה וגאולה, ולדעת שיש דבר כזה, שיש אפשרות לצאת לאור הזה, לרווחה הנפשית הזאת, שאנחנו כל כך זקוקים לה. אני חושבת גם שכמו שאולי המבואה או הכניסה לשער זה הרבה פעמים כאב, זה הרבה פעמים גם עונג. ואני חושבת שאחד הדברים שהייתי, או אני מבקשת, או אנחנו מבקשות הרבה פעמים בליבנו, זה לעשות את ההתמרה הזאת. כלומר, לא להגיד לא יהיה פה כאב, אלא כשאנחנו פוגשות אותו, אז אחד האימונים בלעשות זה להגיד, אוקיי, בואו נראה איך אנחנו מתמירות אותו למשהו שהוא אור ומיטיב. הוא אולי כרגע לא מרגיש טוב, אבל הוא כנראה מיטיב, אז איך אנחנו מתמירות אותו. אני חושבת שאנחנו עומדות על הרבה כתפי ענקים. אה, לא כן, נפרדים לגמרי. בשום דבר, והם הרבה פעמים מציעים לנו איך לעשות את זה, ואני חושבת שבבסיס הרבה מאוד מהתורות השונות, יש איזה עניין שמצד אחד להביע איזה כוונה, את יודעת, כמו להיפגש, להתייצב, להתחזק, ומצד שני, אה, יש פה איזה עניין של סוג של כניעה או התבטלות. אחרי שעשינו, את לא משנה איזה פרקטיקה בחרנו,
יש בספר סודות השפה העברית, יש מאמר שנקרא הרמת ידיים, ומה שדן זנבינוקור כותב בספר אומר שרגע לפני שאנחנו נכנסים לישראל, שזה ישר אל או אושר לי, אנחנו עוברים בכנען. יש שם כניעה, אנחנו צריכים להיכנע ולהגיד, אני עשיתי מה שאני יכולה, אני לא יכולה יותר, תעזור לי, תעזרו לי. זה דבר בסיסי ב-12 הצעדים, את יודעת. אני חושבת שזה אולי הצעד הראשון שבו הם מבינים והם בהכרה מלאה לזה שהם זקוקים, שזה מעבר חסר ליכולת אונים. שלהם, והם מוסרים, הם קוראים לזה נדמה לי מסירה, כן. אז כן, אז זה משהו מאוד מאוד חזק. אה, ו, ובהקשר של התמרה, אני מסרבת לחיות ולחוות את כל השיעורים שבאים לפתחי בלי להתמיר את זה. ושיעורים, כשאני מדברת על שיעורים, אני מדברת בעיקר על הדברים שהם בעיניי נחשבים לפחות טובים, שיש שם שיפוט של טוב ורע. ואני מסרבת, ואני חושבת שזה אחד הדברים שהופכים את כל המסע הזה למשהו הרבה יותר גדול ממה שהוא, כאילו, יש פה, יש כאן דרך, ודרך אגב, הדרך לא תמיד רצופה, זה לא תמיד קדימה. זה לפעמים יכול להיות, אתה נעצר, אתה נתקל באבן, אתה חוזר אחורה, אתה יושב לרגע, זה לא, שזה לא יישמע כאילו זה סופר יומנס, למרות שיש ספרים שנכתבים על סופר יומנס, אבל באמת הרעיון הוא, מה שנקרא פה, אני לא יודעת אם דיברתי על זה קודם, המעבר ל-5D. להיות מ-3D, 3 dimension ל-5D, וכולם, כל הספרים או כל מי שמדבר על זה, אם אנחנו מדברים על דוקטור ג'ו דיספנזה, ואם אנחנו מדברים על דיפאק צ'ופרה, ואם אנחנו מדברים על כל הנגזרות של המאמנים הרוחניים כאן, מדברים על זה שאתה הופך להיות משהו שהוא מעבר לגוף שלך, משהו שהוא מעבר למגבלות האלו, ובבסיס הוא באמת להבין שיש לך את היכולת להתחבר, לגדול, הכרתית, בזה שאתה משנה את הפוזיציה שלך. באמונה. אתה חלק מדבר מאוד מאוד גדול, והדבר הגדול הזה נמצא בך. אתה חלק ממנו והוא חלק ממך. אני חושבת שמה שאם אני מבינה זה נכון, מה שאנחנו אומרים, חלק אלוקא ממש, אני מאוד אוהבת את המשפט הזה. עושה לי טוב. פחות, אבל אני מבין, הוא עושה לי טוב על המחשבה על נשמה, שזה בדיוק אותו דבר, זה פשוט ביטוי אחר. אבל אני חושבת שאחד הדברים שחלק מהתהליך שאת מדברת עליו זה, אם אני מבינה נכון, מה שנקרא ביהדות רצו ושוב. זה לא ישר, זה תמיד צעד קדימה, שניים אחורה. נכון, נכון. צעד קדימה ואז מקבלים עוד התנסות שלוקחת אותנו אה, ממש, אני לא חושבת שזה נקרא ליפול, זה גם משהו שדנזל מדבר עליו, אלא זה, זה לא נפילה, זה עוד סוג של עלייה, זה שמיטה, זה משהו שהוא לא נפילה. הרצו ושוב הזה, התנועה שנראה לנו כאילו אנחנו לא מתקדמים, אנחנו מתקדמים, פשוט זה לא משהו שלגמרי מובן לנו באותו רגע. אבל אנחנו כן, מתקדמים. ואנחנו מתקדמים, והייסורים הם בעצם פה כדי להסיר את הקליפות. ואם כשאנחנו אומרים עצירה או משהו בא אל פתחנו ואנחנו לא כל כך מקבלים אותו בברכה, אם אנחנו לא נעשה את ההתמרה, אז זה יישאר כך, אז זה יישאר ברמה של וואו, איזה באסה, איזה סבל, איזה נורא, איזה וכולי וכולי. אבל אם אנחנו מחליטים לעשות את ההתמרה הזאת, שם יש
את המעבר למדרגה הבאה. ואני חייבת לציין כאן שדיברת על, אנחנו יושבים על כתפי ענקים, אז אני חייבת לציין את הרב גוטליב, ואני אשלח כאן גם קישורים. הוא רב שגדל והתחנך על ברכי הקבלה והסולם של הרב אשלג, הבן של הרב אשלג, הוא היה המורה שלו, אבא שלו, הוא היה הכל, ובשנים האחרונות הרב גוטליב הוא הרבה יותר ווקאלי, הרבה יותר בחוץ עם התורה הזאת, וההרצאות שלו פשוט מרתקות, ועוד פעם אני אומרת, למי שזה יכול להיות, זה יכול להיות יותר מדי, זה יכול להיות יותר מדי גבוה, זה יכול להיות יותר מדי גבוה בסולם, אז יש את ההדרגתיות, ויש את האפשרות אה, להבין מה שהקבלה אומרת בדרך שימימה מציעה. בעיניי היא איזה סוג של איזה, נותנת לנו אפשרות להתקרב לרעיון הגדול הזה של איך אנחנו בכלל מתחילים להיות ואהבת לרעך כמוך, מה זה אנחנו כולנו מחוברים, מה זה אומר בכלל? מה זה אומר שאנחנו כולנו מחוברים? מה זה אומר שאם אני עושה משהו זה משפיע על מישהו אחר? זה נורא, זה דברים מאוד מאוד עמוקים, בעיקר כשאנחנו מתחנכים על עולם שהוא אינדיבידואליסטי, שזה בעצם, מה זה אינדיבידואל? זה undivided, זה מהמילה בלתי מתחלק, right? אז איך עושים את התנועה הזאת חזרה? השעון שלי מצלצל שאנחנו צריכות לסיים. אנחנו צריכות לסיים, ואני דווקא חבל, רציתי שתסביר קצת יותר על העניין של להתייצב, אז אולי נעשה את זה בפעם הבאה. אולי. אני רוצה אולי להזכיר שמה שאמרת עכשיו בסוף, ימימה אומרת מה שבא לפתחי בא לתיקוני. ומונח התיקון גם עליו אנחנו יכולות לדבר המון. ואני חושבת אני חושבת שלא פעם ראשונה שאת מציינת רב מסוים, אני חושבת שבתקופות שונות אנשים שונים מתחברים לאנשים שונים, וזה טוב להגיד את הדברים בשם אומרם, אני חושבת שזה חשוב ונחוץ, וכתוב לשים קישור, ואם מישהו פחות מתחבר זה גם סבבה. נכון, זה לא שאנחנו, לגמרי. כן, באות להקדיש משהו אין פה אינדוקטרינציה, זה לא... בדיוק. מציעים, מציעים. כל אחת מציעה את מי שהיא יותר כן, מתחברת כן, אליה, כן, כן. יש לי וכל מי חברות שיקשיב שאני מציעה לנו להם יעשה אותו, כנ"ל. יש לך, אני אומרת לך באופן, ברמה האישית, יש לי חברות שאני מציעה להם אותו, אני שולחת קישורים, אני אומרת, וואו, אני לא מסוגלת להבין מה הוא אומר, זה לא מתחבר. אז מי שרוצה לעשות אולי, נתחיל ככה אולי ברב אשרוב, עינת מים עושה עבודה מצוין, הרב יובל אשרוב, עינת מים, וגם לדעתי הוא מאוד מדבר, הרב גוטליב. ונשלח קישור, בהחלט. אני רוצה אולי לסגור הפעם, לא כמו שאנחנו בדרך כלל סוגרות, אלא איך שבאחד החלקים מציעה ימימה לסגור מפגש. והיא מציעה לציין שלושה דברים. האחד זה עומס, השני זה תובנה מחזקת, והשלישי זה תוצאה. תוצאה. אז נעשה כל אחת את שלה? בואי נחשוב שנייה. אוקיי, תתחילי את בשאלה. אני שנייה חושבת. אני חושבת אין לי פה כל כך say, כי אני בתוצאה כבר. ומבחינתי, אה, ההבנה, אולי ההבנה שאנחנו הגענו אליה, שיש הדרגתיות,
ויש את הפורמולה הזאת שדיברנו עליה קודם, ושזה בסדר, זה בעצם איזה סוג של ריקאפ, שאנחנו עושים עכשיו איזה סיכום, שזה בסדר, אמ, זה בסדר למצוא, או חשוב למצוא את הדלת, את השער שלנו, ובכלל לדעת שיש כזה דבר, שיש שער. והתוצאה זה שחייכת. התוצאה היא לא בידינו. אני חושבת שבשבילי העומס, אם אפשר לתאר אותו בשבוע האחרון, אה, כלל את ההתרחשויות שקרו פה. אה, זה עומס שמאוד מאוד הכביד עליי. אני לא חושבת שאפשר להגדיר אותו מיותר, הרבה פעמים מחברים בין עומס למיותר, הוא לא מיותר. הוא בא לפתחי והוא בא לתיקוני. אני חושבת שהתובנה המחזקת שלי סביב הדבר הזה, זה שלא נורא שבכיתי מלא השבוע. באמת, בכיתי יותר מכרגיל, תפקדתי פחות מכרגיל, ואני רוצה להגיד לעצמי, זה בסדר, מאמי. אז זו התובנה המחזקת שלי. אני חושבת שחשוב רגע להגיד שהמיותר, זה לא שמה שבא לפתחך הוא מיותר, המיותר, מה שלפחות ימימה מתכוונת, כשהיא אומרת עומס, המיותר, היא מתכוונת לכל השיירה המחשבתית שמעלה את זה. זה מה לא שנקרא בבודהיסטית החץ השני. כן. או שמה שנקרא בפסיכולוגיה קוגניטיב דיסטורשנס, כל הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו על הדבר, אוקיי? זה אחד. לגבי בכי, בכי זה דבר, יכול להיות דבר מאוד מאוד משחרר, מאוד מועיל, מאוד מחזק, ואני מכירה אנשים שבאופן מודע, אם הם לא בכו לאורך כל החודש, אז הם מעוררים את זה כדי שזה יקרה. אז כן, זה המצב אצלי, ובאמת כן, כן, השבוע האחרון, כן. מה שבא לפתחנו, אני מאוד מאוד מקווה שהוא יבוא לתיקוננו כחברה, אבל הוא הביא הרבה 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 דמעות, ואני חושבת שהתוצאה, אני לא מרגישה שאני מחייכת, זו לא התוצאה, אבל אולי אני נושמת קצת יותר קל. אני מקווה שגם מי שהאזין לנו היום יוכל לזהות את התוצאה. ויש לנו עוד מלא דברים לפתח ולדבר, אז אולי אנחנו נעצור כאן, ובשבוע הבא אנחנו נמשיך. לגמרי. היה ומי כיף שרוצה להתראות. לשאול שאלות, אה, או, או רוצה לפנות אלינו, איך הם יכולים לעשות את זה? את קודם כל, העמוד. השיחה הזו כרגע עולה ליוטיוב, וגם אפשר למצוא אותה אצלי באתר, גם אפשר יהיה למצוא אותה, אנחנו נעלה אותה לעוד אפליקציות של הסקטים. ייקח לנו זמן, זה כרגע הכל לא מעוצב, לא משויף, לא זה, אבל אמרנו יאללה, אה, נפתח שערים. אנחנו הדבר לפני שאנחנו חושבים על האיך. כן. אז כן, אז רק, אז מה, אפשר ביוטיוב פשוט לרשום אפשר לכתוב תגובות, כן, גם תגובות וגם שאלות וגם לייקים, וכמובן לעשות, אה, זה יהיה נפלא אם תעשו מנוי. אה, לוחצים שם על הפעמון, נכון? אני חושבת שכן, לא וזה המנוי, מספיק מבינה בזה, ואז זה יקפוץ לכם, אנחנו נקפוץ לכם, ובכיף. כן, וזהו. והנה, עכשיו את מחייכת. שיהיו לנו בשורות טובות, נכון? מגיע לנו אמן, אמן ואמן. בשורות טובות. להתראות חברות וחברים. ביי ביי.